Sagan. שלום כולם, ברוכים הבאים לפרק של רוקט גיימר. זה היום אנחנו בסליים ראנצ'ר. סליים ראנצ'ר זה משחק מגניב שאנחנו עושים חוות סליימים ואנחנו משתפרים לאט לאט. אז בוא נעשה ניו גיים, נכתוב פה רגע רוקט וורד. סליחה, אני מקליד קצת איתי, אבל אוקיי. בוא נתחיל. תראו אותו מקפץ. זה משחק ממש מגניב, הסליימים פה ממש חמודים. אני אוהב את המשחק הזה. הוא באמת כדאי לכם לקנות אותו, הוא מוכרים אותו. No, there ain't no stopping us. Fly without boarding pass. Couldn't catch me, I've been moving fast. Call me a shooting star. Let 'em know who you are. Flying up in a bar. Wish on a star. Time to show 'em who's in charge. Call me a shooting star. רק לראות איך Shooting stars. Didn't even get to bronze. אז כן, אני מאכיל את הסליים, תראו את רואים שחמוד הזה? הנה, עושים לו ככה, פלופ, אוכל את זה ומוציא פלורט. פלורט זה כאילו, לקחתי סליים, אבל אני אגיד פלורט וכי אני לא רוצה להגיד קצת את כל הסדרה הזאת. אוקיי, אז ככה מתקדמים דרך מתקדמים כאילו קצת יותר דמון וכאן מתחילים כאילו, אני יכולה להשיג איתם קצת כסף ואז אני מוסיף לנו טובים להצטרף יותר. Looking at a shooting star. Got more than a couple of people going mad. I swear they're rooting hard. Said I might be big in the game like she went and got them breast implants. I said I'm moving too fast, didn't even get to glance. I'm ready to eat up track like I'm seated in a restaurant. If you had swag like mine, you know it's best to flaunt. We aren't hating because you want, shining like it's neon, rock like kings of Leon. Shooting stars across the galaxies. I stand out, so don't be mad at me. Infiltrate, I'm with my strategy. When I turn up, then I just have to leave. Shooting stars across the galaxies. I stand out, so don't be mad at me. Infiltrate, I'm with my strategy. When I turn up, then I just have to leave. Yeah, shoot. זה משחק שתמיד יש לך מה לעשות, אתה לא יכול לנוח. זה יותר של עולם פתוח. אפילו אבל אני אותם לא שומעים כל כך את הקולות של המשחק. אני מסתובב על זה, אבל זה מציק לי. המוזיקה פה באמת נחמדה, ואם לא ישמעו אותה זה יהיה די חבל. שלי הוא לא לדעת. ייי. עוד דבר אחד, או שהוא זה בשבילך. מה אתה מעתיק לי את המשפטים? בסופר וורד אני אתנקם בך. קח לי את הסאב ולייק, כאילו אוקיי, זה עוד סליים חמודי. טאבי סליים. בוא חמודי.
איזה יופי. איזה חמודים פה, סליימים. אני מת עליהם, פשושים פה. כולם חמודים. תרנגולות, זה לארגו. הרביץ לי. זה משהו שנקרא לארגו. לארגו זה דבר שאם סליים אוכל פלורט של מישהו אחר, אז הוא הופך לדבר הזה, ואם מאכילים אותו, אז הוא מוציא גם את הפלורט שהוא עצמו, וגם את הפלורט שהוא אכל. וואי, רוק סליים, אני רוצה רוק סליים. יש לי גינה. קישתה. תביא. קישתה. הנה, אומי לארגו. קישתה, אני רוצה את זה. תביא את זה. הפלורטים שלהם מביאים לי המון. לפחות כרגע. אבל לאט לאט נתקדם. וזה באמת משחק ממש נחמד. ממליץ. בסטים, תזכרו. אני אנסה לשים קישור להורדה. הורד. טוב, בנחזור. למה באלימות אבל? תוקפים אותי פה. אוקיי. אני מכיר פה קצת העולם, ראיתי קצת סרטונים וזה. זה נחמד. טוב, נחזור. יש לי עוד אוכל, יש לי קצת פלורטים למכור. כרגע אני בסדר. וואי, חם לי. אוי, מה זה? סליחה. אוקיי, יופי. אוקיי. טלק. איזה יופי. יופי, אפשר לעשות עוד כלוב. מה שאני מעדיף זה לשלב את הטאבי סליים עם הרוק סליים. אז בואו נעשה, רגע. יש לי קצת גזרים או משהו? יופי. יופי. קח את זה. תאכל. תאכל. הוא לא רוצה לאכול. טוב, לא צריך אותו. גזרים. תרנגולת. בואי. את תהיה הקורבן. קח את זה. תאכל בן אדם. לא רוצה. תאכל את זה, אני ארביץ לך. וואי. תאכל. תודה. ככה וככה. וואי, תאכל את זה. זה מעצבן אותי. נשים גם את זה. בואי נחפש תרנגולות להאכיל אותם. רגע, ניתן לו גזר לחמודי הזה. תאכל. הוא מעצבן אותי. איך הוא יצא? תאכל כבר גזר, אני ארביץ לך. לא להרוג. וואו, זה מעצבן. טוב, תאכלו. כן, תהנו, תלעסו. רגע, מישהו אכל? את זה נמכור. ביי. זה שווה 15. נחמד. אוקיי, בוא נלך לישון. פה אנחנו הולכים לישון. sleep until morning. וככה. אוקיי, נחמד מאוד. לא, הם בורחים לי. אתם תאכלו את זה. שמנים. רגע, נלך להביא עוד גזרים. נחמד מאוד. יופי. וואי, הוא ברח לי. אוי ואבוי, הלך עליי. לא, אתה תחזור. אתם תחזרו. זה מעצבנים. בוא לפה. כנס. קחו, תאכלו כבר. עצבנים. נו די לצאת בן אדם.
וואי, לאן הוא עף? אוי ואבוי, לא, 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 פה! אוקיי, נחמד. קח, תאכל. תודה רבה. עכשיו, תביא את זה. למה להרביץ אבל? תאכל. ותאכל. תאכל, אני אומר לך, תאכל. אתה רוצה מכות, אה? אתה רוצה מכות. וואי. זה מעצבנים, תאכלו כבר. קיה. כך. למה להרביץ? וואי, הנה גם הוא התחיל. קח את זה. קח אחד כזה. תאכל. הוא רוצה מכות. וואי. את אלה נאסוף. אז אני מעדיף לעשות... אוי, אל תרביץ לי, לא... למה באלימות? עכשיו אני מפוצץ פה את כולכם. אוי. אני חייב לשים להם עוד קירות. מעצבנים אותי, אבל יש לכם אוכל, תפסיקו. אל תיגבי. לא לגעת. שלי. אוקיי, אז יופי. נראה, אולי יש לי מספיק. לא נראה לי בתכלס. יש מצב. נראה, אני לא בטוח, לא נראה לי שזה מספיק. כמה זה עולה? ככה, לא. אני צריך עוד כסף. נמכור את הוורודים. וואה. המון פלורטים. נו, שוב יצא. יאללה, מעצבן אותי. בוא לפה. כך, כנס, אוקיי? לא לצאת. רגע, נראה. אוקיי. יופי. רגע, אני יכול גם... אולי אני אוסיף גג? נראה אם אני יכול. גג, הנה. 5, נו באמת. אני מעדיף גג. למה גג הם לא יכולים לברוח, אין סיכוי. קדימה, תרוץ. תמחור. סע כבר. אתה לא מתבייש? ככה מרביץ? נו, די, בן אדם. הוא לא בן אדם. אני לא יכול ככה, תצא. תקרא. תודה רבה. בואו לפה. וואי, איזה מעצבנים. תצא. בוא לפה. אם אתם יוצאים עוד פעם אחת אני מרביץ לכם. תאכל. תאכלו, חמודים, תאכלו. אותם אני שוקל לזרוק. טוב, מה עכשיו? אני צריך עוד כסף. לאן נלך? אני אלך נאסוף כסף מהרחוב. נאסוף מטבעות של אנשים. של סליימים. אויה. שלי. זה... אכל לי את הגזר, לא מתבייש. לא בפרוגפלות. הכל שלי. כבר, מה לעזאזל? מה זה סליימים האקרים? מה זה פה? יש להם פליי. קישטה. חלרות. טוב, זה כלום, זה לא הספיק לי. וואי, כל אחד פה קופץ. מה זה פה? צ'יקדוז. בוא לפה. זה תרנגולות, צריך תרנגולות, אתם תראו בהמשך למה. אופה. אוקיי, בעולם. כרגע אני צריך כמה שיותר ירקות. מעדיף ירקות ופירות מאשר דברים אחרים. שלי. מפה. תודה רבה. למה להרביץ אבל? זה כואב לי. לא, צ'יקדוז. בוא לפה. באמת אני לא יכול לאסוף אותו. לא נורא. עוד צ'יקדוז.
עוד שוקדוז. כרגע נאסוף צ'יקדוז, כי זה מה שיש לי באינבנטורי. זה מים נחמדים. טוב, נראה לי נחזור. אין לי עוד מה לעשות פה. הופה. טוב. זה משחק די חדש, סליים רנצ'ר. זה יצא שנה נראה לי? כן, אני די בטוח לפני חצי שנה נראה לי. הם עדיין עובדים על המשחק. יהיה עוד הרבה שדרוגים, כאילו שיפורים למשחק ועדכונים. אנחנו כרגע ב-0.3.3, אבל זה נחמד מאוד. וואי, זה מעצבנים הם. טוב, אין לי כוח, אני זורק את הסליימים הוורודים האלה, הם גם ככה הם בקושי עוזרים לי עם הקלורטים שלהם. אז זה זבלים. רק תופסים לי כלוב. נו באמת, אספתי קלורט ולא סליים, איזה כיף לי. מה? בוא לפה. אז לסליימים פה יש להם האקים פה. יש להם פליי. תן להם בן. על מה אני רוצה לדבר? אני נראה לי צריך להכין לי תסריט לסרטונים. טוב, רגע, ככה, יופי. זה מחור, בוא נלך להביא סליימים אחרים. יותר נחמדים. בום. איזה קפיצה. כולם לצאת. אוקיי. אז שלי. אוקיי. אז בואו נתחיל לעשות את מה שאני רוצה. מי שמכיר את המשחק, יכול להיות שהוא יודע. האמת, רגע, בואו נוסף עוד פירוט. יש פה איזה משהו פה גופות, לא? צריך עוד קצת, לא נראה לי שזה יספיק. אין מצב שזה מספיק. זה כלום. זה כלום, 20 מגזרים. זה זבל. קצר. זה זבל. שכדוז. וזה? יש מכות? מה נראה פה למעלה? פה גופות, משהו? לא היום. טוב, אז בואו נתחיל לעשות את זה. אני בטוח שלא נסיים. אבל בסדר. אתם רואים את החמודי הזה שם? אותו אני צריך להכיל, וכשהוא מתפוצץ, אז זה נותן לי משהו נחמד מאוד. זה מבזבז המון כזה, אבל צריך לעשות את זה. תאכל חמודי. הוא רוצה עוד אפילו. זה מעצבן. נביא לו מחר. אוקיי, שלום לך, שלום, ביי. איך אני עכשיו משיג עוד כסף? הקלורטים הוורודים לא מביאים לי כלום. נגיד ואני אוסף 20, כמה זה הביא לי 140. מה זה עוזר לי עכשיו? בוא נראה מה יש פה. אני יודע מה יש פה, אתם לא, אז זה. איזה חמודים דים. אתה. אני רוצה אותך. אני רוצה. וואי, כמה אתה בסליימס? תותים. לקחו לי את כל התותים. לך למים. שלי. שיט, מה אני יוצא? טוב, כך, תאכל. אני צריך את הפירות האלה, מה לעשות. שלום, חמוד. מה יש פה? הופה, עוד אחד, איזה חמודי. לא היום.
טוב, נראה לי נחזור על הדרך, נמשיך להכיל אותו. זה 4 גזר שזה לא יעזור. אוי ואבוי, אוקיי. אז זה מה שנקרא תר. שתר זה נוצר לארגו שאוכל, איך קוראים לזה? פלורט של מישהו אחר. אוקיי, יש פה עוד תר. אוקיי, אז ככה הם נראים כשהם רואים תר, יש להם טראומה לכל החיים. והם לא רוצים לחיות, הם רוצים למות. כמוני. וככה זה. טוב, מה נחזור? פה גופרות גדל. מה לעשות? קיובר יקר פה. אם מישהו אוכל אותו, אני הורג אותו. לא לגעת פה גופרות שלי, הכל שלי. גנבים. אבל לא נורא, גם אם מישהו אוכל את הקיוברי, אני יודע איפה יש עוד אחד להשיג. אוקיי, בוא נלך להכיל אותו בעוד קצת. נראה, אולי זה יספיק. לא, אני מת. אני טמבל. אני טמבל, שזה משהו מה. טוב, לא נורא, עם הכסף שיהיה לנו עכשיו נעשה עוד גינה. אנחנו הולכים להיות פה עשירים, אתם מבינים אותי? לא. הם גם רוצים להיות עשירים. טוב, בואו ניתן. טוב, אתם יודעים מה? אולי אני אבדוק כמה זמן אני מצלם. נו. רגע, שנייה אחת. אני לא רוצה להפסיק רגע. אין מקום. בוא נזרוק להם כמה. תאכלו חמודים, תאכלו. מספיק. שלא ישמעו לי. טוב, בוא נראה. אני רוצה לעצור רגע, נראה כמה זמן אני מצלם. ואני כבר חוזר אליכם. טוב, אני מצלם כבר 20 ומשהו דקות, שזה לא מה שרציתי. רציתי לצלם רבע שעה, טוב, אבל זה מה שיצא, אני אנסה לעשות את זה 20 דקות אפילו פחות בעריכה. וטוב, מקווים שנהנתם. אם אהבתם, תנו לייק, אם אתם רוצים עוד סרטונים, תנו סאב, ונתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.